בין סמטאותיה של עיר הקודש צפת קבעו משכנם גדולי הפוסקים והמקובלים של עם ישראל. שם, בתוך אוויר הערים הגלילי, נכתב ספר ההלכה מרכזי שכל בית ישראל הולכים לאורו, השולחן הערוך. הצטרפו למסע בין סעיפי השולחן ערוך, באורה של תורת הסוד ובניגוניה של עיר הקודש צפת. אנחנו נמצאים בבית הכנסת של רבי יוסף קארו, בעל השולחן ערוך, והיום נלמד הלכה חשובה. היום נלמד איך לובשים את הבגדים ואיך נועלים את הנעליים. אתם בטח מתפלאים, ללבוש בגדים? כל אחד חושב שהוא יודע איך ללבוש. נכון, אתם יודעים לבד להתלבש, אבל היום נלמד איך הקדוש ברוך הוא רוצה שנתלבש. אז קודם כל, נתחיל עם הבגד הראשון שצריכים ללבוש. מה הבגד הראשון שאדם צריך ללבוש? עד היום כל אחד בחר לעצמו את הבגד שהוא רוצה, אבל לפי ההלכה, אדם צריך ללבוש את הכיפה ראשון. למה? כי הראש הוא הכי חשוב בגוף האדם, ולכן מתחילים דווקא ממנו. אגב, גם כשמתרחצים, רוחצים את הראש קודם, כי הוא הכי חשוב. הלאה, נעבור לחולצה. איך לובשים חולצה? אז אדם מחזיק את החולצה, ואיזה שרבול מכניס ראשון? ובכן, לפי ההלכה, מכניסים ראשון את שרבול ימין. קודם כל, צד ימין. למה? כי התורה נתנה חשיבות לצד ימין. ימין השם עושה חיים. גם אם האדם הוא שמאלי, זה עניין רוחני שהולכים לפי הימין. ומה עם המכנסיים? נכון, רגל ימין ראשונה. עכשיו נגיע לנעליים. נעל ימין היא הראשונה. לפעמים אדם מחפש את הנעלי בית בבית, והוא מסתובב, הוא מוצא את נעל ימין. מצוין. אם הוא מוצא את נעל ימין, הוא נועל אותה, וממשיך לדדות בבית ככה חצי חצי, למצוא את שמאל. אבל מה קורה אם הוא מוצא את נעל שמאל ראשונה? ובכן, אדם צריך להתאפק, ולא לנעול את נעל שמאל, אלא לחפש את ימין. ואז ימצא אותה, ינעל אותה, ויעבור לנעל שמאל. אגב, בדרך כלל, אדם שמחפש את הנעל לבית, מוצא את נעל שמאל ראשונה. מה הסיבה? יש כאלה שקוראים לזה חוק מרפי. אבל אנחנו לא מכירים את מרפי, אנחנו מכירים את בורא עולם. בורא עולם מסדר לאדם תמיד למצוא את הדבר ההפוך שהוא צריך. ולמה? כי העולם הזה זה עולם של ניסיונות. אדם בא לעולם הזה בשביל לעבור ניסיונות. האם תכעס? האם תתגבר על המידות שלך? לכן, בדרך כלל מוצאים את נעל שמאל, אבל כמו שאמרנו, מחפשים את הנעל הימין, נשים אותה ראשונה. נעלנו את נעל ימין. מה לגבי השרוכים? כאן זה הפוך. את השרוכים צריכים לשרוך קודם בנעל שמאל. אחר כך לחזור לנעל ימין. ולמה? כי התורה נתנה חשיבות לצד שמאל בקשירה. אנחנו את התפילין קושרים על יד שמאל. אם נסכם, נאמר שכשאדם נועל נעליים, זה הולך ימין, שמאל, שמאל, ימין. זאת אומרת, קודם כל נועלים את נעל ימין, אחר כך את נעל שמאל, סורחים את שמאל וחוזרים לסורח את ימין. ולכל מי שמתפלא האם זה כתוב בשולחן ערוך, לפני 500 שנה ועוד לפני כן, לפני 2,000 שנה רבותינו דיברו על הלכות כאלה, אז נקרא לכם את הלשון של השולחן ערוך. אומר השולחן ערוך, ינעול מנעל ימין ולא יקשרנו, ואחר כך ינעול של שמאל ויקשרנו, ויחזור ויקשור של ימין. טוב, עכשיו אדם נעל כמו שצריך, גמר את היום, חוזר הביתה, רוצה לחלוץ נעליים. את מה הוא חולץ ראשון? אז אתם תגידו ימין? לא נכון. ימין
זה דרך של כבוד. כשחולצים נעליים זה לא כבוד. צריך לחלוצת של שמאל, ואחר כך חולצת של ימין. נמשיך בהלכות לבישת הבגדים. כותב השולחן ערוך, ידקדק בחלוקו ללובשו כדרכו, שלא יהפוך הפנימי לחוץ. כלומר, אין ללבוש בגד הפוך. בגד שהתפרים שלו נראים החוצה. לא רק חולצה או מעיל, אלא גם גופייה שנמצאת מתחת לבגדים, גם אותה צריך ללבוש כמו שצריך, ולא בצורה הפוכה. ודבר אחרון, אין ללבוש שני בגדים יחד, כי זה גורם לשכחה. לדוגמה, גופייה וחולצה שמחוברות יחד אדם שהוריד אותם, כשהוא לובש אותם, לא ילבש אותם יחד, אלא יפריד בגד מבגד, ואז ילבש אותם אחד אחרי השני. עד עכשיו דיברנו על הארץ, כלומר, איך צריכים להתנהג בהלכה כאן בעולם הזה. אבל התוכנית שלנו נקראת ארץ ושמיים, אז בואו נעבור לשמיים. הקבלה ומהי הסיבה שאדם צריך להתלבש דווקא בצורה כזאת. אז רבי נחמן מברסלב פעם התבטא ואמר, מה יש לדבר? יהודי עושה ככה עם היד, כל העולמות זזים ככה. כלומר, האדם נברא בצלם אלוקים. גוף האדם לא סתם נברא בצורה כזאת. המוח, האוזניים, העיניים, הפה, הידיים, לכל צד יש משמעות בעולם. צד ימין הוא קו החסד. בכל העולמות, כשאדם מפעיל לצד ימין, הוא גורם לשפע לרדת משמיים לעולם הזה. צד שמאל הוא צד של הגבורה והצמצום. לכן, כשאנחנו מתלבשים או נועלים נעליים, תמיד מקדימים את צד ימין, כדי לעורר את קו החסד. אבל כשאנחנו קושרים את הנעליים, אנחנו קושרים דווקא את צד שמאל, שזה צד הצמצום ומידת הגבורה. גם לבישת שני בגדים יחד, מסביר הבן איש חי, שמסביב כל בגד של האדם יש אור מקיף. אור מקיף זה אור רוחני שמקיף את האדם, והאור הזה הוא קדוש ומגן על האדם מפגעים רעים. אבל כשאדם לובש שני בגדים יחד כשהם צמודים, אין מקום לאור המקיף להיכנס, וממילא נוצר לו מזה שכחה. אז יהי רצון שנזכה להתלבש כפי שההלכה מחייבת, וזאת התחלה טובה לעשות סדר בלבוש וסדר בכל העניינים הרוחניים. שיהיה לנו בהצלחה. דוד המלך אמר בתהילים, השם צילך. מה זה צילך? הצל שלך. הקדוש ברוך הוא זה הצל שלך? הכוונה שהצל תמיד עושה מה שהאדם עושה. לא ייתכן שאדם יזיז את היד שלו הצידה והצל לא יזיז. הכל צריך להיות דומה. כך הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם באותה מידה שהאדם מתנהג. השם צילך. אבל למה על יד ימיניך? כי צד ימין זה צד החסד, והקדוש ברוך הוא חפץ להיטיב לאדם. לכן אם אדם עושה טוב, עושה חסד, השם עושה לו חסד בחזרה. שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא שמיים וארץ, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל, השם שומריך, השם צילך, על יד ימיניך, יומם השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך.